לא, כן או לא? חלש, חלש אמרתי, לא חדש. חלש, דבר חלש, כי הם עשו עבודה גם חלשה. לא, ושל הנביאים היה מאוד חזק? כן. היה טוב, ידעו לבחור. לדעת לבחור התהילים זה לא קל. טוב, עכשיו אגיד לכם את של היום, של הבוקר, כן? הוא אומר, מה ההבדל בין... נו? איפה זה? הנה, הנה. כתוב בפסוק בתהילים עבב מנגה נגדו, זה בפרק י"ח פסוק י"ג, מנגה נגדו עבב עברו ברד גחלי אש. נו, תתרגם, יעקב, תתרגם. חבוז. בעל הבית, מי עושה זה תרגם? מה קורה לך? אומר, מנגה נגדו, האור של הקדוש ברוך הוא, עבב עברו, האבים מעבירים, עוברים, ואז כדי שהברד וגחלי אש יפלו על האויבים. הבנת יוסף? טוב, בערך. אמר לי יוסף נסיין, זה נוהג שבעולם, הקוסטומר של מונדו, מלך בשר ודם כשיוצא לפיוס. יש מלך בשר ודם, תהנה אנמיגו. הוא רוצה לעשות שלום. כן, עושה פס. מה עושה? יוצא בעשרה בני אדם. יוצא קצת אנשים, הולכים בשקט, אומרים שלום. נכון? מבקש שלום. אבל כשהוא יוצא למלחמה, מה עושה מלך בשר ודם כשיוצא למלחמה? מיליונים. יוצא בגייסות והגיונות. מה סולדדוס, מה סולדדוס, מה סולדדוס. אשר אוטו דשיסס מיל סולדדוס, תומרון נרץ ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא נועסס, ישר רבס. כשהוא יוצא למלחמה, כמו בים סוף, היה לבד. השם איש מלחמה, נדה, סולו יוצא. לא יוצא עם סולדדוס, לא עם אף אחד. כשהוא בא לפייס, איפה הוא בא לפייס? דונדה הבינו לפייס בורא עולם? הר סיני. יפה, על הר סיני. איך הוא בא לפייס? הוא בא עם כל המלאכים. מיכאל ודגלו, גבריאל ודגלו, וכל קדושיו עמו. אז המלך בשר ודם כשבא לפייס, בא קצת אנשים. כשהוא בא למלחמה, עם כל תודוס לא סודדוס. בורא עולם ההפך. כשהולך למלחמה, לבד. לבד. השם איש מלחמה. לבד. כשהוא בא לפייס מתן תורה, בא עם כל המלאכים. פגונטה איס פולקה. פרימרו ניסתה סבר פולקה מלך בשר ודם. עושה ככה. ואחרי זה נעשה חשבון למה הקדוש ברוך הוא עושה ככה. מלך בשר ודם כי פשוט אין לו כוח, אין לו כוח לבד. מה ההבדל בין מלך בשר ודם לבין הקדוש ברוך הוא? להבדיל. להבדיל לפי ההבדלה. מלך בשר ודם עושה את הכל בשבילו. הקדוש ברוך הוא עושה בשביל העולם, בשביל החופן. בשבילו לא שייך כלום. לכן. מלך בשר ודם, מלחמה,
הוא לבד אם ילך למלחמה, ירגו אותו. מה יהיה? בשבילו. אז הוא צריך לקחת את כל הצבא, כולהי, כולהי. כשהוא הולך לפייס, זה בושה. שהוא צריך לעשות שלום לפייס. מה הוא עושה? הוא עושה את זה בצינה, קצת אנשים, לא לפרסם את הדבר הזה. כי מה המטרה? לבקש זה. זה לא שהוא... מר מראה בזה. צריך לעשות את זה יותר צנוע, יותר טוב לו. אבל הקדוש ברוך הוא, כשהוא יוצא למלחמה, זה לא נוגע, יצא אליו קמינה. מה חיים לבטון? מה העולם רואה יותר? מתי יותר גבורה רואה העולם? במלחמה. כשהוא לבד, הוא מנצח את כולם. העולם יותר מתפעל. מה העולם מתפעל? לראות לבד, ניצח את כל העולם. העולם מתפעל. אז אם כן רוצה לבד. אבל עכשיו זה השאלה. למה כשהוא בא בהר סיני צריך לבוא עם כל המלאכים, כל העולם, כל המלאכים כולם? מלאך מיכאל ודגלו, מלאך גבריאל. למה? שמה מה נוגע? למה הוא צריך לבוא עם כל העולם כולו? יבוא לבד, ייתן את התורה לבד. מי הביא את השאלה? יעקב, הבנת? תסביר לכולם את השאלה. מכבד את התורה. תסביר לכולם את השאלה. היינה פרגונטה עם... En el pasuk de Teilim, Perekhet, pasuk Yud Gimal. Dice el pasuk Minoga Negdo Avirim. Bueno, ahí está el pasuk. Ahí en Sham. Él dice que Minag Shel Haolam, cuando un rey de carne y hueso sale a la guerra, sale con todos sus soldados. Pero cuando va a pedir perdón, o va así, va en petit comité, va a conciliarse, va en un comité muy pequeño. En cambio, acá os voy a jugar al revés. Cuando hace guerra, él va solito a la guerra. Y cuando va a enseñar a conciliarse, cuando va a enseñar la Torah, va con todos los malajas, porque así lo hizo al revés. ¿Shaherim y aquí es todo? ¿Esperto de Shelan? ¿Quién? Iván, aquí. מה אמרת? אני? אמרת שהסברת את השאלה. כן, כן. אמרתי. כפורקי הקדוש ברוך הוא, כאנדו סאקה לה... כאנדו אל בא פליאה סולו. זה בסדר. לבד. וכאנדו בא לפייס, אתה מפייס כאן תודו לא זמן לכם. מה העניין? מלחמה זה מובא. מלחמה זה מובא פרה, דמוסטרל לתודו כאל לא נסיתה נאדי מזכאל לבד. והוא מנצח. פרו, יל גנדה, כאן תודו אונו סולו. פרו, אין לתורה פקן נסיתה תודו איזו. לא אין נסערי, פרה אנטרגה פרה לפייס. פקן כאל תודו לא זמן לכם, לא אין נסערי. זה יותר כבוד בשביל אחרים. כמו זה אחרים? למה? שעם ישראל מרגיש טוב. שבאו כולם, תדעו איזה תורה, לא מיוריד. וכי לא מספיק הקדוש ברוך הוא, היה קדוש ברוך הוא נעסיק את העזרה פעם כגי כבוד. לא, פעם כאילו זה מה עושים תמיין, לא זה מישהו כתב כאן אנטרגל על רון הפרסום בשבילה כציינים פרסום. הקדוש ברוך הוא עושים את פרסום נכון? תראו. יש בפסיכולוגיה, יש איזו מילה שקוראים לה פסיכולוגיית ההמון. מה זה מסה? עכשיו, מה עושים? עושים איזה קונגרסו, עושים איזה פלטיקה, מביאים הרבה אנשים. כנס. כואנדו אסיס, מה קורה? ההמון, חצי לא מבינים כלום. אבל דבר אחד הם מבינים, שפה היו 100,000 אנשים. זה משפיע עליהם, זה עושה להם במוח טראומה, והם מקבלים את הדברים כמו הלכה למשה וסיני. אתה יכול להכניס במוח של אנשים בזה דברים טובים, ואז הוא מקבל חשיבות וערך הדבר עד השמיים. כן, וזה מה שהם עשו מסיום הש"ס. 100,000 אנשים עשו סיום הש"ס, למה? זה עשה טראומה לאנשים, אתה רואה אנשים ש...
בעולם לא היו לומדים, יושבים עכשיו לומדים דף היום. מה החוכמה? 100,000 אנשים ככה, אז זה בטח דבר טוב. איך אפשר להכניס לאנשים את השיגעון הכי גדול בראש ויחשבו שזה דבר טוב? נו, מי זה? מי יודע לעשות דבר כזה? השיגעון הכי גדול. הכדורגל, איך מכניסים בראש האנשים? מה, אנשים משוגעים? לא. 100,000 אנשים באצטדיון, אז זה בסדר בטח. הלוואי שחמור עדיין, בגלל זה הייתה כל הכל חשפה, כי מי מיליון אנשים. הרב עובדיה יוסף במותו היה יותר מאשר בחייו. המיליון אנשים שהיה, ואמרו שזה הייתה הלוויה מאז רבן יוחנן בן זכאי. מה? מה? הלוויה של חזקיהו, רק 60,000. 60,000? מי אמר? כן, טוב. היום יש יותר. אז היה, בהיסטוריה לא היה. זה היה מהלוויות שהיה של כל העולם, מהגדולות של העולם. הפרסיון עושה גדול. צריך אפרובצ'ר את זה. לכן צריך לשלוח את הילדים. אם יש לך בן, ילד אחד ככה, כזה, בן 17, 18, 19, 20, לשלוח אותו למקומות כאלו. ידעתם את זה? בארץ ישראל אין. בארץ יש. הם עושים כנס של 50,000, של 30,000, של 100,000. מה המטרה? פעם היה 10,000, זה היה הכי גדול. עכשיו נהיה העלה. מה הלוגיקה? אתה נותן לזה חשיבות, נותן לזה ערך. מתן תורה זה הדבר הכי חשוב בעולם. חייבים היה לעשות שיקבלו את ההשפעה. עד עכשיו, מעמד הר סיני. אש, ענן והאש וכל הקולות וברקים, שופר, כל הרעש הגדול ומיליון מלאכים. מה זה עושה? רושם. זה עושה רושם, זה נכנס לאדם, צריך להשתמש בזה, ככה זה האדם, האדם הוא כזה שמושפע. איך אומרים את זה במילה אחת? ברוב העם, הדרת מלך. וגם עולים יותר בקידושה, לא עליו, ברוחניות, לא? כן, לא, זה, בכל דבר זה משפיע. אם זה לרע, משפיע לרע חזק. אם זה לטוב, זה לטוב. ככה אומרים שזה הכוח של אומן, שכולם מתפעלים ביחד וקדישים, ובאמת יש שם רבה. אנחנו פה נותנים שיחה מוסרית, לא שיחה פוליטית. אתה מבין? אתה מכניס פוליטיקה, בסדר, תעשה את זה, אבל אני לא בדיוק זה מה שמחפש. הבנת? עכשיו... אומר המדרש, אומר לקדוש ברוך הוא, תראו דבר פלא המדרש הזה, בוא, חכם יצחק, בוא תשב פה. מה לקחת עכשיו מקום, נחבא אל הכלים? אומר ככה, תפילה לדוד, שמע אדוני צדק, הקשיבה רינתי, האזינה תפילתי בלא שפתי מרמה. מפניך משפטי יצא, עיניך תחזה משערים. אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, מה אתה רוצה שאני אשפוט אותך? למה אתה רוצה בעיות? כך אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך. למה אני? אני שמתי סנהדרין, אני שמתי בתי דינים, למה אתה רוצה להטריח אותי? קח את הסנהדרין. אומר דוד המלך, הקדוש ברוך הוא לא... רק אתה. אמרו, למה? קח סנהדרין! למה צריך אותי? שומע יעקב? למה אתה מטריח אותי? קח סנהדרין! אמרו, לא, רק אתה. אמרו, למה? אמרו,
הוא עושה סונריסה, אומר לו, מה יש, מה קרה? אני אגיד לך למה. כי הסנהדרין לא לוקחים שוחד, אבל אתה לוקח שוחד. זה טוב? יעקב, הבנת? תסביר לכולם. תסביר להם. אתה תחזן המשרים, קוראים לברזיליה? כן. תפילה לאביר. תפילה לאביר. הקשיבה רינתי. הקשיבה. אקשיבה מקלמור. מקנטו. אקשיבה מתפילה. לא ספתי מרמה. בלי רמאות. סין רמאות. Le dice, ¿por qué me quieres molestar a mí que yo te juzgue? Yo quiero que tú me juzgues. No, pues yo ya puse un Sanedrín, que te juzgue el Sanedrín. Dice que en ese momento el tipo sonrió David y dijo, no, es que yo quiero que tú me juzgues porque tú sí recibes Shohar y el Sanedrín no recibe Shohar. No, jamás sacaste, te desvío. Y sapa no me איך זה? ככה מדברים? כתוב ברבא. מה קורה פה? מה זה פה? איפה אנחנו נמצאים? קודם כל לוקח שוחד? גזית בקבצה. לא, זה משהו אחר, זה הסוף. אבל אומרים שזה. אבל המדרש אומר, טוב, אז זה שתי פירושים. אחד שלך דוד, אחד של המדרש. אין בעיה, שניים, אין בעיה. תשני, די מה כל דבר. המדרש אומר, מה השוחד שכזו יכול לוקח? הוא אומר שני דברים. תפילה ותשובה. תשובה. והבן אדם, הוא לא בסדר כל כך, מתפלל, עושה תשובה, והקדוש ברוך הוא מקבל את השוחד. ושופט אותו בצדק. זה אותו פרק כמובן? כן, אותו מדרש, כן. יוצאין לו, זה פרק יוצאין פסוק א'. עכשיו השאלה, למה כל איזה שוחד? תשובה, הוא חזר בו. למה תפילה זה שוחד? למה תפילה זה שוחד? התשובה זה שוחד. לפי הדין, אם הבן אדם חייב, הוא חייב. אם הוא עשה תשובה טובה, אז בסדר. סוף סוף הוא עשה דברים, הוא צריך לשלם. זה ככה סנהדרין, לא הרב. אם בן אדם הוא חטא, סנהדרין צריכים להרוג אותו, ואין תשובה. אם מגיע לו דין, מגיע לו עד הסוף, אין לסנהדרין, אין תשובה. בפנים משורת הדין. ארבע מיתות בדין, אפילו שהוא עשה תשובה, הוא חייב, צריכים להרוג אותו. לא מגוסט. לא מגוסט. אתה רוצה לשמוע דבר טוב? אומר דוד המלך, מנשה עשה תשובה. אבל תשובה ברמאות. אם זו תשובה שלמה, לא דיברנו. תשובה זה ברמאות, מנשה. והקדוש ברוך הוא קיבל אותה. אמר לו, תקבל אותה. הוא קיבל. אתה מתכוון לאויה. מה זה תשובה ברמאות? לא אמיתית. כך קיבלתי מבית ה... לא, דרך חזקיהו. דרך חזקיהו, פרס וליחו. מה, הוא עושה דברים טובים עכשיו, אבל... לא לשמה 100%. Si me salvas, entonces voy a saber que tú eres el mejor. Si hubo una hectárea, pero vale a leer. ¡No, me shma, me afu! Me nashe, me nashe. Me nashe, me kabel teshuva. Afilo teshuva. Hoy lo tse, teshuva, afilo bemirma. A la sosa midash, mirma. Teshuva bemirma. Gama ni loke. Rega, lo gamarti. Ma tema, me balbelim oti. Vema ze tefila? כשאדם מתפלל, אפילו לא צודק, כאילו הוא שומע תפילה. זה העניין של התפילה. זה כוח כזה, שאפילו הוא לא צודק, מבקש דבר שלא צודק, כאילו הוא שומע. אז זה מה שהוא אומר, אתה לוקח שוחד. אם זה היה לשם שמיים, 100%, אתה צודק, אתה עושה תשובה שלמה, לשמה, בסדר? אני מקבל את זה, אני מבין. אומר את זה, אני רוצה אתה, למה אני רוצה אותך? אפילו תשובה לא שלמה. אפילו תפילה שהיא לא צדקת, אתה גם מקבל. זה השוחד. שני דינים למדנו. אבל פה הוא אומר לו, לא ספתי מרמה. אבל אני באמת לא ככה. אני עשיתי תשובה שלמה. זה מה שהוא מתכוון, לא ספתי מרמה. כי יש תשובה עם מרמה. שני דינים למדנו פה.
למדנו, תעשה תשובה אפילו אם היא לא 100%. כל צעד בתשובה זה כבר רווח. אל תחפש את ה-100%. מה מספיק? 90%. גם 90, גם 80, גם 70, תעשי. אפילו לגיל. גם, תיקח. יש כמה שאלות, לא, אם לא 100%. פעם בא לי פה איזה בעל בית אחד. מקרב. הוא בא ואומר לי, אבל בית הזה אומר, אני עוזב את הכולל. הוא היה לומד בכולל. שואל אותו, למה אתה עוזב? הוא אומר, מה זה, הפרחים של הכולל יוצאים להם פתאום פעם בשעה לפעמים, הולכים, שותים קפה. משוגע. אני אדם ישר! לא שותה קפה! לא מבזבז את הזמן! כל הזמן לומד. אבל עכשיו, כיוון שפעם אחת אני שתיתי קפה, זאת אומרת שאני לא ישר, אני עוזב. אני הולך לעבוד. הוא לא פה. הוא אפיקורוס. אני רואה שאני לא לומד 100%. הוא אפיקורוס. אני לא לומד כל השעות, אני לפעמים מדבר. לפעמים אני מתבטל. אז אני, ואני אדם ישר. אני חייב לעוזב את הכל. מקרב. אמרתי, מה אמרו לך הרבנים שלך? מה קשור אליי? אני, אתה, יש לך רב כולל שלך. מה אמרו לך הרבנים שלך? לא ידעו מה לענות, אמרו. ומה יענו? מה אתה אומר? לפחות הוא יושב ולמד כמה דקות. אבל הוא גונב, הוא אומר, אני רמאי, אני לא עושה כהוגן. היה צריך לצלוח אותו לבית ישראל. בגלל הדקה הזאת, הוא לא ילמד חמש שעות. למה שמים קפה בכולל? בגלל זה סימן שם. זה הבעיה, למה שמים את הקפה בכולל? לא, זה משהו שהקפה שמים את הקפה בכולל. מצאנו את הבעיה! מצאנו את הנקודה, דוד. והרב, אני רואה כמה פעמים שבעל הבית שותה קפה ומתוך הזמן. אני ראיתי בעיניים שמה כמה בעל הבית שותים קפה וכמה פעמים בימים את הסדר שלהם. מי? אז מה זה קשור לבריחים ולבריחים? משוגע, צריך לזלוח אותו לבית משוגעים וזהו. לגמור איתו. את הבן אדם הזה שרוצה לצאת לעבוד, לזלוח אותו לבית משוגעים וזהו, לגמור איתו. לא יקבלו אותו, לא יקבלו אותו שם. זה, הוא עבר את הגבול, לא מקבלים. כן, הוא עבר את הגבול. לא, אתה לא יקבלו בסדר. זה למען הלימוד. מה? צורך, זה לצורך. אני מתבטל הרבה, אני זה... לא צריך לענות בכלל, כמו שרומא. לא! יש לנו מדרש מפורש, אתה אומר לי לא לענות, למה לא ינצל את ההזדמנות? יש לי מדרש. מה אומר, מה אמר הקדוש ברוך הוא? אפילו אם אתה עושה תשובה במרמה, אני מקבל. זה הצעת היצר, עד הסוף. כמו שיש לך כאילו, אם אני לא לומד 12 שעות ביום, לא טוב. אמר אח שלי, רבי יעקב אומר, הוא אומר, שיחיה לאורך ימים טובים. הוא אומר, מי שלומד, הוא שמע על בחור אחד שלומד 16 שעות. הוא אמר, זה לא טוב, זה בעיה. ויצא בעיה? בעיה גדולה יצא. איך הוא תפס? הוא אומר, הוא לא מתנהג נורמלי. הוא מתאכזר לעצמו. הוא לא בן אדם בסדר. הוא צדק בסדר. ואני איך הוא עלה לדעתו את זה.